היי, בן. מה שלומך? אנחנו מכירים? אני אנסה לעזור לך. תנסה לדמיין אותי על אופנוע עם קסדה צהובה. את האופנוענית. את זכרת אותי לקחת את הבלוברד מגודמן. בדיוק. המכונה שכל המדינה מחפשת עכשיו. לא היה לך שיער שחור? צבעתי לבלונד. בכל מקרה, פישרים כבר חקרו אותי. אני לא קשור לזה. אולי אותם הצלחת לשכנע שאתה שחקן תמים. אבל איש צילומים והקלטות שלך מביא לי את הבלוברד להנגר. אם שופט יראה את זה, אני לא חושבת שהוא יהיה לטובתך. בטח לא כשכל המדינה נמצאת במשטר מים. אני לא מבין, עשיתי כל מה שביקשתם. מה את רוצה ממני עכשיו? שתשים משהו בבית של הפישרים. ואם אני לא מוכן? בדיוק כמו שחשבתי. הפישרים שמו עליך אזיק אלקטרוני. כל עוד האזיק הזה עליך, אתה נחשב לחשוד בחקירה. יכולים לזמן אותך לבית משפט, אולי אפילו להכניס אותך לכלא בתור משתף פעולה. אבל אני יכולה לנתק אותה ממך. אתה תוכל לברוח מהארץ ואף אחד לא ידע מזה. אתה רק צריך למלא אחרי ההוראות שלי. מה אני צריך לעשות?